ברוכים הבאים למצעד הזוגות של Forever After. אז מי מתלבש הכי טוב? מי הכי לוהט? מי מצחיק אותנו? ומי הנסיך מספר אחת? טוב, יאללה, חלאס לקשקש. מתחילים. הקטגוריה הראשונה היא... המתלבשים הטובים ביותר. יש רק זוג אחד שלוקח את כולם בהליכה והוא... אנחנו! כדי לבחור את הזוג הכי מצחיק, היינו צריכות לפסול את עצמנו קודם. היא מפיקת על חלל עם הפרעות, קצב וריקוד, והוא הסגן מנהל הכי מצחיק שלי. איך אני ארגע? מה אני ארגע? לוקסמבורג על הבמה ואין לי מושג איפה שני הסטארים שלי. לא, מה עשיתי רע בחיים שלי? מה עשיתי רע? אני באמת... היי, מה אתה עושה? יש רק דבר אחד שאת יכולה לעשות כרגע בשביל שהכל יסתדר. את רוצה לדעת מה? מה? כלום. מה? הזוג הלואט. או מונשרי. מישל, מה קרה? הכל בסדר? אבא שלי, זה מחריף אותי. מישל, תקשיב, תסתכל עליי. את עבדת קשה מדי בשביל להגיע למחר, בשביל להגיע לחצי גמר. את עבדת מאוד קשה. אל תיתן לזה להרוס לך. מגיע לך לנצח. בשביל צרפת מגיע לך לנצח. הנסיך והנסיכה. טוב, הזוג הבא, אין בכלל מה לדבר. הנסיכות מונקו זה כאן. לגמרי, קלאס הרס. היא מנגנת. אפשר. וביחד הם נשמעים נהדר. אז מה? משפחה משפחה יש לי. על המשפחה, אבל הבן. מה איתו? חמוד סך הכל. זהו? מה כמה? חמוד מאוד. הכי יפים! אי אפשר להוריד ממנו את העיניים. שאלוהים ברא אותם, הוא עצר לרגע ואמר, יא? היא עוד לא מבינה כמה יפה, אבל איזה חיוך יש לה. קבלו את אלופי העולם באסתטיקה קלה. בסוף הכל חולף, זוכר שפעם כאב לי. הלב שלי נשמע מאחד שכל כך אהבתי. בסוף הכל חולף, כל הרגעים ששמחתי בשנייה נגמרו. תקשיב, זה היה מהמם. באמת? באמת. תודה. לא על המהמם, על שעזרת לי להוציא מעצמי משהו אחר. טוב, יופי, אז את יודעת מה? הזוג הבא מוכיח שגיל זה רק מספר ושחיבור אמיתי הוא קיים. קבלו את הילד הכי חכם בכיתה עם הילדה הכי מרעישה בכיתה. לא מדברי איתי. לא, את יכולת שאני מרגישה שקצת כזה... כאילו קצת אכפת לי ממך. רומי, גם לי אכפת ממך. לא, ברור, אבל לי כאילו אכפת ממך קצת כזה... כאילו יותר. יותר ב... תראה, אני יודעת שלא יכול לקרות שום דבר, כי אני כזה אישה בשלה בת 32, רק מתחילה את השיא של החיים שלה, ואתה ילד בן 12 עם שפם בר מצווה. כן, אני מבינה את זה, אבל זה לא יקח לה תמיד, נכון? כזה, אני יום אחד אחזור להיות בת 12, ואז אולי אתה ואני נוכל... אתה יודע. הכי דרמטי. טוב, פה אין שאלה בכלל, זה נוקאוט. זה ברור כמו שמש. מה, סדרה? הזוג הדרמטי שלנו הוא זוג שהאהבה שלו ניצחה את הכל. אה, יש שיר כזה. אני מצטער שהתנהגתי כמו ילד קטן. גם אני. אני שולחת. בפרק הבא, בפוראבר. מי הביא הניצחון? זאת בהל והתיכון. בוקר טוב. את חייבת לראות איזה סטיקר העיתון הצמיד היום לעלייה לגמר. תודה לאל ולבת אל. מדהים.